اوكي تمام. האמת, הסערה שהתחוללה בשבועיים האחרונים, אנחנו פה באנגר 11, ושום מילה על אביב גפן, חברים, בבקשה. את זה תצפו לו שהוא יראה את זה. השנים עברו וקצת אני גדלתי פשוט אני אשיר לך.
שאני שר, אני גוזל שלך, אבל צריך ללכת. אמא, את תדאגי, אני לא אעזור אותך בחיים. כפרה שלי, את עושה, אתה תעזור, אני לא אעזור. אוקיי. טוב, האמת